שלום, שמי ז'קלין איפרגן, אני בת 53, מאשדוד, מאוד אוהבת לבשל. אני באמת, זה תחביב, אבל זה תחביב מקצועי. אומרים אולי שאני טבחית מקצועית, אני מארחת המון, מבשלת המון. היום יום שישי ובישלתי, ואני אראה לכם מה בישלתי. יש פה צלי בשר עם כרוב בסילן. יש פה צלי עוף עם מישמש, פירות יבשים, מישמש וצילוקים. זה חמוץ מתוק. יש פה ציצות בשר עם שום ופלפל חריף על בסיס עגבניות טבעיות. יש פה קינרס, ראשי ארטישוק ממולא עם שום ולימון, וגם חריף, כן. יש פה סלט פירות עם תפוז סחוט, תפוזים סחוטים. עוד מעט אני גם אעמיד את החמין למחר. יש לי 3 ילדים שיהיו בריאים גדולים, ושתי נכדים מדהימים. היום יש לי אורחים, ואני אשמח לארח גם אתכם. אז נתראה.